צריך, לדוגמה. או שהוא יגיד, אני הולך, הוא יתכוון אלוהים, עושה שאני אהיה קיים ושאני אלך. לזה הוא יתכוון. זה נקרא ביטול האני, על ידי הבנה. הבנו עד כאן? אז לאיפה זה מוביל אותך? שאין יותר אני, נגמר. למה? כי כל פעם שאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? לראשון. אז מה קורה? עד שבסוף כשאתה אומר אני, אתה באמת מתכוון לראשון. כאילו כבר יש לך חיבור של השני אני. כאילו יש מצב של אני מונע מהמציאות, ויש מצב של בסוף נשאר עד אחד. כאילו בסוף זה מתחבר, אבל נשאר אני. כאילו אני עושה את הכל בעצם. רגע, אז מי עושה את הכל? כי בהתחלה מה אתה מרגיש? אתה אומר, עזוב, אלוהים זה מישהו זר. המציאות זה מה? מי זה המציאות בכלל? איפה היא קיימת? לא ראיתי אותה, אין כוח נוסף. אין אלוהים, לא ראיתי לו זה. עכשיו, אתה עכשיו מתבונן פנים, אתה מגלה את הנוסף, את המפעיל הנוסף. ותראו שבוע יום, שעוד ילמדו את הנושאים האלה בבתי ספר. כי עכשיו יש בפיזיקה, אמרו, גילו את הקבוע הקוסמולוגי. את אותו דבר שהוא תמיד קיים, שלא חשבו עליו שהוא מפעיל, בסוף גילו שהוא מפעיל. בסדר, יום אחד יגלו שיש עוד אחד שמפעיל. אחד יגלו עוד אחד שמפעיל. כן. שזאת, אז ילמדו את זה. אבל בצמצום הם אף פעם לא הגיעו לראשון מבחינת המחקר. כי אולי, אולי, אולי. סביר להניח, כי זה צמצום. למה שאני מתכוון שילמדו את זה בבית ספר, שאני לא לומד. שבכיתה א' הסבירו לך, תקשיב, יש מציאות שהיא מפעילה אותך. ובמקרה זה אתה. כל מה שאני בא להגיד, שכרגע, אלוהים זה כאילו מישהו זר. לא, לא, אבל גם אם יסבירו לך שגם אתה אלוהים. כי כרגע, בעיקרון, הבן אדם מבין שהוא לא אלוהים. אומר, אלוהים, מי זה אלוהים? מה קשור אליו בכלל? איפה הוא? מי ראה אותו? עכשיו, כמובן שאני לא מדבר על אלוהים של הדתיים, כי הוא בכל מקרה לא רלוונטי לסיפור. אני מדבר על תפיסת האלוהים. עכשיו, מה זה נקרא להיות אלוהים? להיות אלוהים, הכוונה היא שקודם כל תפסיק להתכחש, תפסיק לדבר על, על אלוהים כאן, איזה מישהו זר. נגיד על המציאות, אומר, איזה מציאות רעה? או שאתה אומר, איזה מציאות יפה? אתה מדבר על מישהו אחר, אתה לא מדבר על עצמך, אתה לא קולט שאתה בכלל מדבר על עצמך. עכשיו, כשאתה מתחיל להסתכל מי אתה, אתה אומר, מי אני? אתה פתאום מגלה, רגע, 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 אני חלק ממשהו אחר. שאני אומר, אני הולך, זה מישהו עושה שאני אהיה קיים וילך. לא רק גורם ללכת, הוא עושה שאני אהיה קיים וילך, גם על הקיום. יש חוטים, אתה לא יכול. על הקיום, לא רק על החוטים. לכן, לא רק על החוטים, גם על שאתה קיים. נו, החוטים מקיימים אותך. אתה חושב שגם החשמל עובד שם. לא החוטים מקיימים אותך. לא. הקיום שלך הוא עצמו, כאילו אותך, החוטים מקיימים אותך, כאילו יש אותך, יש את המפעיל ויש חוטים, לא, לא. גם הקיום עצמו והחוטים, הכל זה המפעיל. עד כדי כך שבן אדם שאומר אני, הוא מגיע לחוויה שהוא זאת המציאות. איזה חוויה זאת תהיה, לא? זה נקרא לקבל אני חדש. זה נקרא להיות אלוהים. אוקיי. כשאני אגיד אני, חוויה הזאת. אתה תתכוון, אז בוא נוסיף, אתה מתכוון, האדם חווה שהאני שלו זאת הישות שקיומה קודם לקיום של הזמן והמקום. אתה שאתה תגיד אני, אתה תתכוון לישות שנמצאת לפני הזמן והמקום. אתה תבין מה יש לפני הזמן והמקום, אז שתגיד אני, אתה תתכוון לכלום שנמצא לפני הזמן והמקום. אתה תתכוון לראשון בעיקרון. כשאני אתכוון אליו, אז הוא ידבר דרכי ויגיד אני? לא, לא, יש. כשאני אגיד אני, אני אתכוון אליו. תסתכל, תסתכל. יש שלב, יש שלב שבו, אתה אומר, אני אומר אני. אני המצומצם אומר אני. יש שלב שבו אתה אומר, תראה, אני אומר אני, ואני לא יודע למה אני אומר אני. כאילו, אני לא יודע למה אני עושה. יש את השלב, אני אומר אני, כי משהו גורם לי להגיד אני. עכשיו, כשאתה נמצא במחשבה הזאת המון זמן, אתה אומר, רגע, אז כשאתה תגיד למישהו, תקשיב, אני רוצה ללכת, אתה בעצם תגיד לו, תקשיב, המציאות רוצה שאני ארצה ללכת. לזה אתה תתכוון, כי זאת האמת, המציאות רוצה שתרצה ללכת. הגיוני לך? המציאות רוצה שאני... כשאתה תגיד למישהו... כשאתה יבוא רגע שבו כשתגיד למישהו, אני רוצה ללכת, אתה תתכוון להגיד לו, תקשיב, המציאות רוצה שאני אלך. ואחר כך, כשאתה תהיה במחשבה הזאת מספיק זמן, אז אתה תבין שבעצם אתה זה הראשון, מה שאתה תגיד אני, אתה תתכוון הראשון. זה יהפוך לך לסוג של הרגל. אם אתה מגלה שאתה בתוך חלום,
נגיד שעכשיו היית בטוח ב-100% שאתה בטוח עליו, 100% אתה בטוח בזה. אז למה יש פה קיר? כי מי עושה שיהיה פה קיר? אתה. אתה מבין את זה? האם אתה מבין את זה, שאם כרגע אתה בתוך חלום, זה אומר שאתה אחראי לכל מה שאני מדבר. האם אתה מבין את זה? כן, זה בחלום שלי. יפה. עכשיו, מה אמרתי? יפה. עכשיו, נגיד שאתה בא למישהו, אתה אומר לו, נגיד שאתה בטוח שאתה בתוך חלום, אתה בא למישהו... שאני בתוך חלום? כן, נגיד שאתה בטוח שאתה בתוך חלום של עצמך, של עצמך, אתה בא למישהו ואתה אומר לו, אתה יודע, אליעד אמר ש... מה אתה מתכוון? אני גרמתי להגיד, לאליעד להגיד ש... כן. אם אתה אומר לו, אתה יודע, חזי הלך, משה הלך, מה אתה מתכוון? אני, החולם, גרמתי לחזי ללכת, גרמתי לזה, לזוז, נכון? כן. מה הבנת? תסביר, אז הבנת? זה מה שאמרתי. כן. אבל אז כשאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? לראשון בשרשרת. שזאת ההוויה שקודמת לזמן ולמקום. שאין בה שום צורה וכו'. ואז... כשאתה רואה את השם מזורחת הבוקר, מי עושה את זה? אתה, אולי. אבל כשאתה רואה שתי רכבות, אבל כשאתה רואה שתי רכבות שמתנגשות אחת בשנייה, מי עושה את זה? אמן. אתה פושע גם כן. אבל אתה בעל הבית, זה זכותך, אף אחד לא יגיד לך מה לעשות. יש לי עוד שאלה, אני התרגשתי. עכשיו אני רק רוצה לתת לכם בענייני דיומא, שנייה משפט, משפט. עכשיו היה דוח גולדסטון. היה דוח גולדסטון, אז מה היה שם? היה שם... אישים אותו בשם מלחמה. נכון, בסוף הוא התחרט. בסדר, התחרט, בלה בלה בלה. עכשיו, היה שאלה. האם היה צריך מראש להשתתף ב... כאילו, מה הוא אמר? הוא אמר, תראו, אני חזרתי בי, כי עכשיו התברר לי עוד מידע שהסתרתם אותו ממני בהתחלה. כאילו, אז אומרים, תראו איזה רשע הוא היה. סליחה, אבל הוא בעצם גלגל את האחרות עליך, כי אתה הסתרת ממנו מידע. עכשיו, אז הייתה שאלה, האם במבט לאחור, האם היה צריך להציג את ולשתף פעולה עם הוועדת חקירה של גולדסטון וגולדסטון? מה זה הטיעון שאמר? אנחנו לא מוכנים לשתף חקירה, לשתף פעולה עם ועדת חקירה שאנחנו חושבים שהיא שופטת את מדינת ישראל. לא מוכנים, כי עיקרה ואקסיומה. לא מוכנים. אבל הם עשו את זה גם כך. שנייה. נכון, אבל למה? כי אם אתה משתף, כי אם אתה משתף פעולה עם הוועדת חקירה הזאת, ותצא פושע, אז יגידו, אתה רואה, הנה, העדת, בכל זאת יצאת פושע. אז הטיעון אומר, אז אנחנו לא משתף פעולה עם הוועדת חקירה, כי אם משתף פעולה ו... יאשימו אותה, נגיד, שלא אמרת על זה, אני חושב שזה פעולה, סיפורים. אבל מה הם שכחו בסיפור? זה כמו שבן אדם מביאים לו זימון לבית משפט. הוא אומר, עזוב, אם אני אלך לבית משפט, ואני אצא פושע, אז יכניס אותי לכלא. מה עדיף? שאני אלך לבית משפט. ככה לא צפי השם. אתה בכל מקרה תלך לכלא. הבנת? כאילו, אם נגיד עכשיו פושע, מזוינים אותו לבית משפט. אומר, לא, מה, אם אני אלך לבית משפט, ואני אצא פושע, אז יגידו לי שאני פושע, אני אלך לכלא. אז מה עדיף? עדיף שאני אשאר בבית. בכל מקרה שיבו אותך בכלא, משפט מתנהל בלעדיך. זה כמו בחירות, אנשים אומרים, אני לא אבחר, אני אשב בבית, ובכל זאת הם בוחרים לזה בגלל. זה בסדר, מה אני בא לומר? חכה, מה אני בא לומר? אני בא לומר, אני בא לומר, זה שאתה לא מכיר בעובדות, זה לא אומר שאתה פטור, זה לא אומר שאתה פטור, שאתה יכול להתעלם מהם. כלומר, המציאות, אתה אומר, עזוב, אני לא אבין. אם הוא לא אבין, לא יקרה לי שום דבר, לא יודע, משהו כזה. תקשיב, המערכת, אי ידיעת החוק אינה פותרת מעונש. זה שאתה בוחר להגיד לא קשור אליי, זה לא פותר אותך מזה שלא קשור אליך. זה קשור אליך, זה קשור אליך. אתה יודע למה לך לפעמים בחיים? כי אתה אחראי לכל הפשעים שמתבצעים כל יום. אתה לא מבין למה. עכשיו אתה לפחות מבין למה. סתם להתבונן. למרות שיש גם צד הפוך. יש יתרון בזה שלא להשתלב בוועדת החקירה. אם היית מספיק חזק, אז היית אומר, לא שם עליהם, שעשו מה שהם רוצים ואת החגירה, לא שם עליהם, כי אתה מספיק חזק, שזה נכון. אתה יכול להגיד, אני לא משתף פעולה עם האויב, אני אלוהים, אני מספיק חזק, לא מוכן להיכנע לחוקיות של העולם. אבל ב... בלי... אבל מנה שאתה מספיק חזק. כן. כן, עד הסוף. בלי אלוהים. אוקיי. הבנו? אני עושה את החיית את המחר עם תור יורים עוד משהו. כן, תכף תראה שבפסקה הבאה כתוב משהו על מה שעכשיו אתה אמרת על התכנונים. כן, זה מה שכתוב, הרי תמיד יש את הפסקה הבאה של הבאה. כן, איך זה מסתדר כל מה שאתה אומר עם נגיד לא רק זה,
הכוונה, גם ההפוך שלו הנכון, איך אתה יודע כבר מה ללכת ולהגיד וואלה זה... אני אומר תקשיב, אני אומר שצריך לברר את האמת, אתה מחויב לברר את האמת, זה הכל, מה שיצא יצא. הבנו? הלאה, מי ממשיך? תמשיך אתה. ואז אדם מבין שיש לו בחירה חופשית מעלה על הכל. כי כאשר אדם חובש שאני שלו הוא המסובב הראשון, דהיינו אלוהים, אז בעצם הוא מבין את האמת שכל מה שהיה הווה ויהיה זה הכל התגלות של רצונו העצמי. דהיינו שיש לאדם בחירה חופשית אמיתית על הכל בשלמות. רגע, תסביר את המהלך הזה? אתה בחר, גילית שאתה לא, שאין לך בחירה. אם אתה, שאין לך בחירה, זה מעלים לך את האגו לאט לאט, עד שאתה נעלם. ואז אתה אומר אני, מי אומר אני? הכל. נכון. אוקיי, והתהליך, אוקיי. ואחר כך? ואחר כך, אחרי שהאדם נמצא בתודעה הזאת, שהוא חושב שהוא אלוהים, אז הוא מתבונן לתוכו כאלוהים, כאישות שחושבת את החלום. והוא מנסה לגלות מהיכן הרצון שלו כאלוהים מגיע. ומאחר מגיעה התודעה העצמית שלו כאלוהים. ואז האדם שואל בדיוק את אותן השאלות שהוא שאל כאשר הוא חשב שאני שלו הוא אישות נפרדת, מאחר הרצון מגיע. ומה אחראי לקיום שלי? וכולי, עכשיו האדם שואל את זה כאלוהים וכמציאות בגוף ראשון. דהיינו האדם שואל מה תכלית המציאות? ומה הסיבה שאלוהים ברא את העולם? והאם מישהו ברא את אלוהים וכולי, אבל הוא שואל את זה מתוך התודעה של אלוהים עצמו. כי מצד אחד, הכל זה כרצונו של אלוהים, אבל מה אחראי לרצונו של אלוהים עצמו? וגם רצונו של אלוהים לא יכול להיות כרצונו, כי הבעיה של אלוהים קיומה מחויב. אבל הרצון והתודעה העצמית של אלוהים קיומם לא מחויב, כי ההבעיה היא אחת, ורק ישות אחת קיומה מחויב. וכפי שהתבהר עניין זה במקומות אחרים, ומאחר שקיומו של רצון האלוהים הוא לא מחויב, על כן למה הוא קיים. כן, מה זה אומר? אז מה אתה מבין בהתחלה, לפני עמוד המעבר? מה הראת? שאחרי שאתה תחווה באמת שאתה אלוהים, מה יקרה לך בשרשרת? תחיל לחקור את עצמי כאלוהים. תחיל לשאול שאלות את... כמציאות. אתה עדיין, דוגמה, אתה עדיין תשאל למה הגוף הזה יושב פה, אתה עדיין תשאל, את השאלה לא נפתרה. השאלה נפתרה? לא נפתרה, נכון? למה אתה עכשיו בשאלה? לא, אבל אם אני אחווה את זה לגמרי, אז אני כנראה שתהיה תשובה. מה? אם אני אחווה לגמרי. תקשיב, אני עכשיו שואל אותך, אני עכשיו שואל אותך, למה אתה יושב על הכיסא? אני עכשיו שואל אותך, למה אתה יושב על הכיסא? אין לך תשובה, נכון? עכשיו, גם אם תגלה שאתה אלוהים, זה עדיין לא עונה לשאלה למה עכשיו אלוהים רוצה שאתה תושב על הכיסא. נכון. מה, שצריך להמשיך לשאול? כן, אין תשובה. נכון, צריך להמשיך לשאול, אבל מה ההבדל? שעכשיו אתה שואל, למה אני יושב על הכיסא? אחר כך תגיד, למה אני כאלוהים מושיב אותו?